מי שאין אדיטור ב-DCS, והפעם מטוס ביון. בשביל להוסיף מטוס ביון נלחץ על Unit Type סוג מטוס, Airplane, נחפש E, מה שמתחיל ב-E, E2 זה מטוס ביון קטן, לנושאת מטוסים בדרך כלל, הטווח הגילוי שלו זה בערך 200 מייל. יש את E3, מטוס יותר גדול, שהטווח גילוי שלו בערך 250 מייל. אנחנו נוסיף את E3, ניתן לו שם, לגרופ, שם לפיילוט, ליוניט, גם פה, שנוכל לראות את זה במישן אדיטור. נשים אותו בגובה גבוה, שיראה טוב. מהירות לא כזה חשוב. אין לו שם call sign magic ותדר שנוכל לפנות אליו, וכמובן נוודא שנרשום בבריפינג את התדר הזה. עכשיו נרצה שהוא יעשה רייסטראק מעל איזה אזור, נגיד בין פה לכאן, אז נשים את הצדיק אחד, צדיק אחד פה, צדיק 2 פה, 3 לנחיתה. נחזור לצדיק 1, נחץ על Advanced, נוסיף Add, From Task, Orbit, Racetrack. נראות 350 כמו שרשמנו פה, בין צדיק 1. עכשיו בין צדיק 1 לצדיק 2 יעשה Racetrack עד שיגמר לו הדלק, ואז הוא יחזור לנחות באינצ'ריק.